שלום, שלום לכולם. תודה רבה שבאתם. אני רואה שכל הקהל עומד, כאילו נמצא בצד הזה של ה... כאילו כדי לברוח אם אנחנו נשחרר את הנפלם או משהו כזה. צריכים להתקרב, אני בדרך כלל לא נושך. שלום. היום גם לא. בהחלט. שמי אמיר שבט, ואני יועץ פיתוח וארכיטקטורה במייקרוסופט. כחלק מהעבודה שלי אני עובד עם סטארט-אפים ובתי תוכנה, מדבר איתם על הטכנולוגיות שלהם, עוזר להם, עוזר גם לטכנולוגיות, לחברות שעובדות עם טכנולוגיות מתחרות בתחרות של מייקרוסופט, לעשות אינטגרציה. אני מוביל את הנושא של אינטר-אופרביליטי בתוך מייקרוסופט ואת הנושא של אופן סורס. לפעמים קוראים לי האיש אופן סורס בתוך מייקרוסופט, ישראל או בעולם, גדול עליי. ומאז שפנינו לאגודה, נעשה המון באז ברשת, זה אפילו הגיע לוויינט. ואני ישבתי לילות רבים, אשתי מאוד כעסה עליי, שאני יושב וקורא כל הלילה בלוגים ודברים כאלה. ואספתי כמה דברים שאנשים כתבו בבלוגים שלהם וכתבו בטוקבקים שלהם. זה, ברגע שקראתי את זה, זה הגבה של אחד האורחים שם בטוקבקים. הייתי בשוק, שאני בעצם הסוכן הרשע. שאלתי במייקרוסופט אם יש לי ביטוח, אז אמרו לי שיש לי ביטוח, אז אם אתם יכולים לפגוע בי, אני יכול לתבוע את מייקרוסופט, אני אהיה עשיר מאוד. אבל זה הנושא שלכם. אני אקריא לכם את זה חתוך קצת, When you're programming for open source, you're programming for communism. Reminder from your friends at Microsoft. האמת לא נראה לי שמייקרוסופט יצרו את זה. זה נראה לי עילה לתביעה ייצוגית נגדנו, כזה דבר. אבל זה בעצם התפיסה. התפיסה שלכם, התפיסה אומרת, מכניסים את הדיסק שלנו, World Domination. ומה שאני אומר לכם, שוב פעם, אנחנו ננסה לחקור במשך ההרצאה הזאת, ואתם מוזמנים, יש הרצאה מצוינת על ביידה, אם זה לא מעניין אתכם, ננסה לחקור מה אנחנו הולכים לעשות ביחד כדי לגרום לזה לא להיות ככה. דוגמה אחרונה, בגלל שאני ישראלי וציוני, זה ראיתי לך ממש ממש אתמול, מישהו עשה לוגו אלטרנטיבי לאוגוסט פינגווין עם השתתפות שלנו, אז הנה אני אעמוד ליד על זה, פוטו אופ. אוקיי, סבבה. רגע. מיטל? אוקיי, הנה עוד. אוקיי, סבבה. טוב. נקווה שיתנו לי עוד 2 דקות להרצאה. אז מה שאני אומר לכם, בסופו של דבר, we come in peace. למייקרוסופט יש אינטרס, לקוד הפתוח יש אינטרס, לעשות ביחד עבודה ולגרום לזה שיהיה הרבה יותר קוד פתוח שנמצא שם, והרבה יותר שיתוף פעולה בין החברות לחברות בנושא של אינטרופרביליטי, סטנדרטים וקוד פתוח, ובין קהילת הקוד הפתוח לבין חברות הקנייניות. ואני אסביר למה אני מתכוון. המפתח לפי דעתי הוא במציאת האינטרס המשותף. אני מגיע משני הצדדים. לפני שהצטרפתי למייקרוסופט, ההרצאה האחרונה שעשיתי הייתה בג'אבה 1 בסן פרנסיסקו. לא ידעתי הרבה על מייקרוסופט. ידעתי, אני פיתחתי קצת ב.NET, אבל זה, וניהלתי צוותים ב.NET, אבל זה לא היה המייל, וזה שלי המייל שלי, ה-PHP, ג'אבה. הייתי באמת בקטע של אופן סורס. יש לי בלוגים של אופן סורס, אני עדיין עושה כסף מאופן סורס, אני מפתח כל הזמן. כל פעם שהילד מעיר אותי בלילה, אני מתעצבן, הולך, כותב קצת קוד כדי לחזור לישון, כדי לסדר את הראש שלי. מצד שני, אני עובד במייקרוסופט, ואני רואה שבמייקרוסופט יש גם הרבה מאוד אינטרס כדי לקדם את הנושא הזה. אז בואו ניתן לכם אנקדוטה. אני ואשתי. מישהו היה צריך להתחתן איתה, מה לעשות? יש לנו סדרי עדיפויות שונים בחיים. אנחנו מאמינים שדברים צריכים לעשות בצורה אחרת. אפילו על משאבים אנחנו רבים הרבה פעמים. אני רוצה את הגאדג'טים שלי, היא רוצה את הנעליים שלה. אבל מה שאני אומר זה שאם מוצאים את האינטרס המשותף, ויש הרבה מאוד דברים שהם לא משותפים לביני לבין אשתי, אם מוצאים את המחנה המשותף, אפשר לחיות באושר. ואומנם אני קטונתי מלהיות הדוגמה לכל העולם, אבל אני כבר נשוי 10 שנים. אומנם לא אותה בחורה, מי שזיהה אותה, אבל בחורה נפלאה לא פחות. לא רציתי לשים את התמונה שלה.
אז איך עושים את זה? בואו ניקח מודל שכבר עשינו אותו בארץ. החבר'ה מסנקו, שפו להם חבר'ה כלים לעלה. לפני שנתיים, כשבאתי למייקרוסופט, אמרתי למייקרוסופט, אולי ניסן. אמרו לי, בחיים לא הכניסו אותך. לא יתנו לך להתחרים. התקשרתי לחבר'ה מסן, אמרתי, תשמעו, אני הרציתי עכשיו בג'אווה 1 בסן פרנסיסקו. היה שם ביטן של מייקרוסופט. יש על מה לדבר, בואו נעשה אותו דבר בארץ. אמרו, טוב, בואו נחשוב. חזרו עליי אחרי יומיים, אמרו לי, אתה יודע מה? ניתן לך ניסיון. נעבור על המצגת שלך, שנראה ששום דבר שאתה כותב שם זה לא ויסטה, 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 ויסטה או אנטי ג'אווה, ונשב איתך על התכנים, אבל ניתן לך ניסיון להופיע. וזה תמונות מההופעה הראשונה שעשינו שם ב... ודיברנו על אופן סורס, ודיברנו על אינטרופרביליות, ודיברנו, זו הרצאה מאוד טכנית, אני אשמח לשמוע מכן, האם יש מקום לעשות הרצאה טכנית, כי אני יכול לרדת לרמה הטכנית ברמה מאוד מאוד גבוהה. עשינו הרצאה טכנית שמדברת על איך מחברים בין שני העולמות האלה. זמן לשלוח את זה למועדוני לינקס. סבבה, מצוין. זה אפילו עכשיו בקוד פתוח, גם בקודפלקס וגם באתר שלי. תיכנסו לאתר שלי, תלחצו על הפרסומות של גוגל, בבקשה. עכשיו, אז עשינו את זה, ושנה אחרי זה, זה הוכיח למייקרוסופט, נתן לנו ROI, Return on Investment, מצוין. כי עכשיו כבר לא הייתי צריך להתקשר לסן ולהגיד להם, תשמעו, אני רוצה להרצות ולשכנע אותם ולבזבז מהזמן שלי לכתוב למה זה חשוב שאני אבוא וארצה שם. הם התקשרו אליי ואמרו לי, תשמע, הלקוחות שלנו אומרים שצריכים להביא את מייקרוסופט. אנחנו, קיבלנו פידבקים, העבודה כזאת טובה, כזה אינטראקציה טובה איתם, בואו נעשה את זה שוב פעם, בואו נעשה שוב את ההצלחה הזאת. וזה, אני אומר לכם, זה טוב למייקרוסופט, זה טוב לסן, וזה הכי טוב לכם, זה הכי טוב למפתחים ולאנשי הקוד הפתוח, שהוונדורים ביחד יעבדו בצורה טובה. אם מישהו מתנגד, דרך אגב, זו שיחה פתוחה, עד כמה שהזמן ניתן לנו, יכול להגיד. נושא של אינטרופרביליות. נושא כואב, אינטרופרביליות זה קוץ בעין, זה נעץ ברגל, זה לא כיף. אני עבדתי בחברות של אינטגרציה, אני עשיתי הרבה נושאים של אינטגרציה, תודה יוסי. וזה לא כיף, זה לא נעים, והוונדורים עובדים על זה הרבה מאוד. דוגמה אחת לאינטרופרביליות שאנחנו עושים זה סילברלייט. מישהו מכיר את סילברלייט? סילברלייט, יחד עם פרויקט של מונו, עושה היום יכולת לפתח בטכנולוגיות שלנו ולהריץ בלינוקס, ולהריץ במק, ולהריץ בפיירפוקס, ולהריץ בכל מה שאתם רוצים. בעצם הרעיון הוא לעשות ממשק משתמש באינטרנט עשיר. לפי דעתי, דרך אגב, זה העולם הולך לכיוון הזה. כבר לא יהיה הרבה מאוד דסקטופ אפליקיישן. הרוב הולך לכיוון האינטרנט, לכיוון ה-software as a service. זה טכנולוגיה שנותן לך לכתוב פעם אחת ולהריץ בכל המקומות. פלאש, נכון, גם כן, טכנולוגיה מצוינת. ג'אווה. גם טכנולוגיה מצוינת. אבל הנה, גם אנחנו. מה? אתה מדבר על קרוס פלטפורם, זה משהו שונה. האמת היא, קיבלתי תיקון, זה קרוס פלטפורם, נכון. יש את הנושא של אינטרופרביליות בגלל שזה יכול לרוץ למשל לקרוא ל-Web Services של Java, ואנחנו רואים את זה בכנס של סן, שזה ישב ב-JSP, ה-Civilite ישב בתוך JSP וקרא ל-Services ו-Backend שעבדו בג'אווה וב-PHP. עדיין אינטרופרביליות זה הרבה יותר מבחינתי שאני יכול לכתוב בקוד אחד, ואם יש לך את הפלאגין של פלאט, את הפלאגין של סילברלייט, זה ירוץ. נכון. וזה חזון. זה גם לא, זה שמירה על סטנדרטים. נכון, אינטרופרביליות זה למשל לעבוד על זה שה-WS, Web Services, שיהיה תמיכה מלאה ב-Web Services Star לכל הוונדורים, ש-WS Security ו-WS Transactions. לא, אני מדבר על אינטרופרביליות שמייקרוסופט רוצה להשתמש בה. אנחנו מדברים על אינטרופרביליות שהמשתמשים שלהם, זאת אומרת, זה נכון, יכול להיות שאתם משתמשים ב-Web Services ובהרבה דברים מאוד מאוד נחמדים, אבל מי שכותב לסילברלייט, כותב רק לסילברלייט. מי שכותב לסילברלייט כותב... נכון לגבי כל דבר. מי שכותב לג'אווה כותב רק לג'אווה, מי שכותב ל-PHP כותב רק ל-PHP. יש לי שלושה וונדורים שמנויים לג'אווה. גם פה, יש לך... מונו זה נפרד מאיתנו. מונו זה פרויקט אופן סורס שהוא מנוע ל... אתה משתמש באינטרופרביליות שנותן לך מונו, אבל סילברלייט יש אחד. לא נכון, למה? זה עדיין לא אינטרופרביליות. כן, אבל זה אותו דבר בג'אווה, לא? לא. יש לך ממלאי ג'אווה חליפים.
אבל גם אנחנו לא כתבנו את המנוע, המנוע פה זה לא מנוע שלנו, המנוע שרץ על לינוקס. לא, לא נכון. סילברלייט זה שפה, זה תקן, תחשוב על זה כמו תקן, זה עוד לא תקן. מייקרוסופט המציאה, לא לקחת אותו כתקן פתוח שכבר קיים, כמו ג'אבה ולהרחיב אותו, מייקרוסופט בא. ג'אבה זה לא תקן. פלאש. פלאש זה גם לא תקן פתוח. אז למה להוציא תקן חדש? למה לא להצטרף את המידה? פלאש זה קהילה? למה להכניס לאקוסיסטם תקן חדש כדי שיצא בלבוד? קוראים לזה תחרות? אוקיי, טוב. קוראים לזה... בייטקוד זה לא משהו שהוא תקני לסטנדרטי? סליחה? ג'אבה, עזוב, ג'אבה לא מעניין, בייטקוד. כל מה שאתה כתב שמתרגם לבייטקוד. גם MSIL הוא פתוח, דרך אגב. MSIL, מה שדוטנט מתקמפה עליו, הוא גם פתוח. סילברלייט מתרגם ל-MSIL, שהוא פתוח. פרסמתם את הסטנדרט של הסילברלייט, לא יודע, הפורמט שקורא סילברלייט או מה שזה לא יהיה? בטח, איך מונו עשו עבודה בלי זה? כל MSIL הוא משהו פתוח? לא, סילברלייט. נכון, זה וירטואל משין. הווירטואל משין הזה פתוח. אנחנו פרסמנו... הוא פתוח לגמרי. מונו לא יכולו לעשות את זה בלעדי זה. אז בוא, כדי לה... טוב, חבר'ה, קונטקסט סוויץ', לוק על המיוטקס, בבקשה. אוקיי, לתת לכם דוגמה איך עובד סילברלייט. אני באקספלורר, לא, אני בפיירפוקס. קודם כל פיירפוקס על מחשב של מייקרוסופט, כבר שפו אני חושב. ובעצם מה שאני מנסה להדגים לכם זה סילברלייט, זה טכנולוגיה שלנו, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, Rich Internet Application, מה שאני רוצה להראות לכם זה Deep Zoom. זו טכנולוגיה נחמדה שגם חיברתי אותה לרעיון, שבעצם צריך לקרוא בין הנקודות של מה שאנשים כותבים כדי להבין איפה נמצא הפאד. למשל, יש גם כאן נקודת פאד, אני חושב. וכל זה פתוח לכם גם על Mac, לא פתוח, לא אומרת הפעלה פתוחה, וגם על לינוקס. יחד עם שיתוף פעולה בינינו לבין מונו, שזה ארגון קוד פתוח. רגע, אני אקח שאלה אחת, כן. היום. היום על לינוקס, על פיירפוקס, על כל הדברים. כן, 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 לגמרי. לגמרי. דרך אגב, אחד מהדברים שגורמים לנו לא לעשות את ה... השאלה הייתה, דרך אגב, אני אחזור על השאלה בשביל ההקלטה. מתי יהיה availability של התקנה של פיירפוקס לכל הבראוזרים שהם לא שלנו? דרך אגב, גם לשלנו אסור לנו להתקין אוטומטית. זה הגבלות עסקיות. אבל כל הדברים האלה נכנסים תחת Windows Update או מערכת העדכונים של כל מערכת הפעלה אחרת, וזה פלאג אין שברגע שאתה נכנס לאתר שהוא enabled, הוא מזהה שיש את הצורך והוא הולך לאתר ומתקין את זה. אז בואו, עוד שאלות? מייקרוסופט תקבע אותו, על פטנטים, כל מיני דברים כאלה. אני מכיר את מיגל אישית, כנס לבלוג שלו, אתה תראה שם שכתוב פה, מייקרוסופט בעצמה הזמינה אותו למעבדה, הזמנה אישית, והוא הגיע לשם, והם עובדים ביחד גם על ה-Dynamic Languages, Runtime, שזה דברים אחרים, וגם על Moonlight, ובלי העבודה הזאת של מיגל, יחד עם מייקרוסופט, בתוך המעבדות הפנימיות של מייקרוסופט, כל הדבר הזה לא מתאפשר. אז קצת לא מדויק, הם עובדים ממש ביחד, וגם אגב, כמו שמייקרוסופט שלחה לפיירפוקס סוגה ועבדו לקומפטביליות של זה עם ויסטה. זה דברים שהם סוגה זה הדבר הכי טוב ש... אוקיי, הנה, יופי.
אז הנה דעה כאן, שהדבר הכי טוב שנקבל ממייקרוסופט זה עוגה. גם זה טוב. כל עוד היא לא מורעלת, אתה יצא לך עוגה. עוד עבודה שאנחנו עושים, זה עבודה עם זן, ועבודה עם הקומיוניטי של PHP. להריץ PHP, להריץ כל הדרייברים של MySQL על Windows, היה בעיה מאוד חמורה בגלל המודל threading השונה של לינוקס ויוניקס למייקרוסופט. עשינו עבודה, צוותי מוצר שלנו, צוותים של IIS, השקיעו הרבה מאוד כסף בעבודה עם זנד, הוציאו FastCGI, שזה משהו שמריץ PHP מאוד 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 מהר, ודרייברים חדשים למערכת של MySQL, של Sun, במערכת של Windows. אז זה עוד עבודה שאנחנו עושים. כן. ניסינו פה להתחבר לאתר של מייקרוסופט להוריד סילבר לייט ללינוקס, אז זה כדאי לבדוק מה קורה. אז יש לי הודעה שזה לא רצה לי, לא? אוקיי. שאלה נוספת, עד עכשיו אתה מדבר בעיקר על הפעילויות שהן לא פעילויות הליבה של מייקרוסופט. מייקרוסופט כיום, עד כמה שאני יודע, עיקר הרווחים שלה באים משוק השרתים ומערכות ההפעלה והאופס. וכי סיסטם אני יודע שיש בעיות מאוד קשות להתחבר לשרתי אקצ'יינג' מתוך מערכות לינוקס, האם בזה יש שיתוף פעולה מצד מייקרוסופט, כי התקנים שלנו פתוחים, אבל אין שום בעיה להריץ שרת ניס על מייקרוסופט שיעבוד כמו שצריך, אבל הוא לא עובד כמו שצריך. אז זה מאוד נחמד שאתם באים אל הטכנולוגיות שהן פתוחות והן תפסו כבר את השוק ואתם מנסים להתממשק אליהם, השאלה זה איפה אתם באים עם הטכנולוגיות שלכם ששלטות בשוק ומאפשרות לנו להתממשק אליהם. אוקיי, השאלה הכללית יותר קל לי לענות עליה מהשאלה של האקשיינג' שכן פשוט אין לי את המידע, אבל מבחינה הכללית, אנחנו היום עובדים עם מכון התקנים, עובדים עם גופים כמו E, כמו ISO, כמו אקמאי, מנסים להכניס יותר... אתה לא חושב להגיד את המילה ISO כרגע. אוקיי, אין לי בעיה ללכת שם, זה בטח יהיה דיון הרבה יותר ארוך ממה שהזמן מרשה לנו, אבל יש הרבה מאוד עבודה על לנסות תקנים. אתן לך דוגמה, וזה אולי יענה לך על השאלה. יצא מייל מסיב ולמר לפני חודש וחצי, שהוא נותן הוראה לכל העובדים, כולל ה-GM'ים, כולל כולם, להכניס פרוטוקולים פתוחים לכל המוצרים שלנו, להכניס API'ים פתוחים. בעצם היום יש הנחיה מלמעלה, ותדע לך, אם יש הנחיה מלמעלה במייקרוסופט, אנשים עושים אותה, כי זה הבונוס שלהם, ולא אכפת להם קוד פתוח, לא קוד פתוח, אכפת להם הבונוס שלהם, ואם סטיב ולמר אמר, בואו נכניס פרוטוקולים פתוחים, בואו נכניס API'ים למפתחים שהם לא .NET, אז חמש דקות, אוקיי. אז אני אפסיק את הדיון הפתוח, נעשה אותו ברגע שעוד שלוש דקות שלנו, שלוש דקות פנויות. דבר נוסף שאנחנו עושים זה קודפלקס. קודפלקס זה אתר קוד פתוח שלנו, דומה לסורספורג' אם אתם מכירים, אבל כפי שגם בסורספורג' אנחנו לוקחים חלק כספונסרים מאוד חזקים. זה בן אדם של מייקרוסופט, מאוד מאושר כי נתנו לו להחזיק מייק. ובעצם היום יש הרבה אנשים שיושבים על הצוות של קודפלקס שמפתחים את הפלטפורמה הזאת לקוד פתוח. שוב פעם, אתם יכולים להגיד, תשמעו, זה טיפה בים, אבל זה טיפה במקום הנכון. אז אני חושב שזה מקום שאפשר לעשות איתו עבודה. והנה תרומה צנועה שלי למערכת, למאבק, לניסיון לשנות מחדש, לחנך מחדש גם את מייקרוסופט וגם את הקוד הפתוח. תחרות קוד פתוח מעל מייקרוסופט. זה לא מעל מייקרוסופט, האמת שבסופו של דבר החלטנו בדקה האחרונה להגיד, תשמעו, תפתחו על מה שאתם רוצים. בואו תשימו את זה, בואו תנו לנו לעשות תחרות, קוד פתוח, ואנחנו מקבלים, האמת היא, פרויקטים מאוד מאוד יפים. זה אחד מהדברים שאני מרגיש בהם הכי הרבה גאווה בתוך מייקרוסופט, לדוגמה, פרויקטים של לכבות את המחשב בלילה, כדי לתת לאנטרפרייזס, לאיש IT, יכולת לקנפג שיש שאטדאון לכל המחשבים מבחינה של אקוסיסטם, של צריכה בחשמל. יש שם פרויקט שעכשיו נכנס, עוד לא שמנו אותו באתר, שנותן הפרדת צבעים לעברי צבעים. הוא יושב על הכרטיס מסך, זאת אומרת שלא משנה איזה אפליקציה אתה מריץ, זה נותן לך יכולת לעשות הפרדה טובה בין הצבעים. יש שם הרבה מאוד פרויקטים שנותנים באמת ערך אמיתי לקהילה, ולפי דעתי זה משהו מבורך. ועלה לנו גם הרבה כסף. אני רוצה רק לציין שבתום מסתכל מהצד, אני מסתכל על התנאים של התחרות ואני אומר, לא ככה בונים תחרות קוד פתוח. אוקיי. אתה מתייחס לא לגנוב או...
אני לא יודע מה אתה קורא לזה לא לגנוב, זאת אומרת, אם אתה אומר, אז צריך להשתמש, אני מסתכל על תחרויות קוד פתוח, אני השתתפתי באחת בצרפת, אנחנו מריצים אחת משלנו, כל הרעיון של קוד פתוח זה לשתף את הקוד. נכון. ואתה אומר לבן אדם לא, אתה צריך לכתוב 100% מהקוד בעצמך, זה נכון ולא נכון. אני אישית סברתי שזה דבר נכון לעשות, כי אם מישהו נותן קוד ותחרות קוד, ואני כותב את הקוד, אז אני, אם אני אגיש BSD של מישהו אחר, זה כמו שמה שמק עשו ל-OS X. כי הבן אדם עדיין צריך לכתוב את החלק המשמעותי שהופך תחרות לזה. למה? למה? התחרות היא לא בשפיטה שלנו, היא שפיטה של דאונלודים. אני לוקח מישהו כתב את porno.com באופן סורס, שם את זה שם, והוא שורף, לוקח את כל הקולות. יכול להיות שגם זאת בעיה, אבל הדרישה של לא ייכתב, אפילו לא ייכתב הקוד לפני התחרות, זאת אומרת, אמרתם, אפילו אם אתה כתבת... זה הדרישה האמת של המפתחים, שאמרו, תשמע, יש הרבה מאוד אנשים עם פרויקטים שהם כבר עובדים עליהם שנה, אתה נותן להם פור מאוד חזק. למה לא לשפר אותם? כי אתה חונק את כל החדשים, אז אתה חונק את כל החדשים, אתה חונק את אתה חונק את החדשים, אף אחד לא יכתוב קוד עכשיו חדש לתחרות, יש לי הזמן נגמר. לא, לא, לא. הלו. עוד שתי דקות. חכים, מצטות אותך. טוב. קיבלת חכים. תודה רבה. האמת שקיבלתי פה עוד מכתב, אני אחרי זה אראה לכם אותו. האמת מאוד נרגש, הייתי מאוד לחוץ, בלחץ טוטלי מההרצאה הזאת. אז קודם כל, אני אומר, הדברים האלו לא היו פה בצורה בולטת, זה ביקורת הכי ממוקדת בעולם. אוקיי, אז אני, סליחה, אל תסרקו עליי עגבניות, אני אהיה במייקרוסופטית, תודה על התגובה, קודם כל, מקשיבים לך. דבר שני, אני חושב שהבחירה... אני חייב לומר משהו, אתם באים... רגע, אני לא סיימתי לענות לו, אני אתן לך את הדקה, אוקיי? שנייה אחת. ואנחנו לקחנו רישיון שהוא MSPL, שהוא מקביל, הוא תואם ל-GPL 3. הרעיון מאחורי זה היה להראות לאנשים, לעצור שקיפות לאנשים שיש לנו רישיון כזה. יכול להיות שחתינו למטרה הכללית, אבל הרעיון היה להגיד, שמו, יש לנו רישיון שהוא OSI approved. אני מנסה את הביקורת המקורית, הביקורת המקורית אמרה ש... אז תודה רבה על הזמן נגמר, אנחנו ננסה לעשות את זה קצת יותר איכותי וטיפה יותר רקע. דקה. האמת שאני אקח אותך לאימות ישר עם הנקודה... אז בוא נעשה את הדקה הזאת אחרי... לא, אני רוצה שכולם ישמעו, בהחלט. אז שחר, צריך לתת לי עוד. לדעתי ההרצאה שלך קצת הולכה... היי! רבו! רגע, בבונטו שיש לי, זה אותו דבר, זה גם כן קופץ להרבה... תראה, ההרצאה שלך, זה לא יודעת לקרוא לכיוונים של פרויקטים, וניסית לקרוא לנו פרויקטים מאוד מאוד יפים, אבל
מישהו מכוחותיך בקהל וצועק... הוא לא ממייקרוסופט. לא אמרתי שהוא ממייקרוסופט. אוקיי. איפה הסובלנות ואיפה הקבלה של דברים? זה כפי שמי, אני לא... איפה תרבות הדיון? מישהו כאן תקף מישהו, וצפתי שאני אומר את זה, אבל יכול להיות שאתה באת, בתחילת ההרצאה שלך, באת על בוא ננסה למצוא מחנה משותף. איזה מחנה משותף יכול להיות לי מישהו שארבע שנים מרים קמפייני כדי לגמור לי את הצורה? וזו שאלה שאני שם אותה על השולחן. סבב. אני לא מאשים את אמיר, כי יכול להיות שאתה יכול ליצור שיתוף פעולה ברמה הפיתוחית, ויכול להיות שיש אנשי פיתוח נהדרים, ואנשים חושבים במייקרוסופט, אבל מצד שני יש לכם גם צוות מכירות שרוצה לרצות לחוץ. יש, אני חושב ש... כאן, אוקיי. דורון, דורון. טוב, אני חושב שאתה עושה... לא, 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 דורון, דורון, שקט, שקט. תענה. לא, לא, זה לא, נגמר לנו הזמן. אתה רוצה שהוא יענה, תשתוק. לא, אני רוצה, תשתוק בכל זאת. אוקיי, הרעיון... דורון, שקט, שקט, דורון. אוקיי. תיקח את המיקרופון מכאן. אוקיי, אז התשובה שלי כזאת, אתה עושה... יש לך הפרדה שצריכה להיות... בין קוד פתוח לבין מוצרים מסוימים בקוד פתוח. אנחנו, לינוקס, יכול להיות שאנחנו רוצים, אנשי המכירות שלנו רוצים להוריד לינוקס ולשים ווינדוס. במקומות שמוצרים מתחרים, יהיה לנו קרב. תמיד, גם עם סאן יהיה לנו קרב, יהיה לנו קרב עם אורקל, יהיה לנו קרב עם כולם. תאמין לי, זה שוק הזה, זה דוג, איט דוג, וולף, כל אחד לעצמו. במקומות ש... מה שאני מדבר זה של... בוא נעשה את השיתוף פעולה במקומות שיש לנו אינטרס משותף. יכול להיות שמקומות מסוימים אנחנו נתחרה, כמו שאנחנו מתחרים עם כולם. בוא נראה איפה אנחנו מוצאים את האינטרס המשותף. רגע, אני רוצה להראות סרטון. סרטון. לא, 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 אין זמן לנו סרטון. הבעיה המרכזית שלי בתור נציג או מישהו מהקהילה... למה אין סאונד? זה שההרגשה שלנו היא שבמקומות שלכאורה יש בסיס משותף, אתם עובדים נגדנו. זאת אומרת, אתם שלחתם תקן לאיזו, וההתנהלות לא הייתה, הנה תקן, אנחנו רוצים שהוא יהיה תקן של איזו וזה, אלא ההתנהלות היה, זה התקן ואנחנו רוצים שכמו שהוא יאושר ביוק או ביקור. דרך אגב, זה הדבר האחרון שאפשר להגיד בישראל. בישראל באו כל החבר'ה מ-IBM, מהקוד הפתוח, ישבו בדוידת תקנים וגרמו למייקרוסופט להכניס כאלה שינויים מסיביים לתוך האופן XML. כאלה שימודים... מה? והתוצאה... לא, לא נכון, לא נכון. אופיס 2007 יצא לפני הריוויז'ן השני של אופן XML. ברגע שיצא הריוויז'ן השני של אופן XML, מייקרוסופט התחייבה שבסרוויס פאק הקרוב יהיה תמיכה באופן XML. תשמעו, חבר'ה, אתה מייצר תוכנה, אתה משחרר אותה, אתה נוצר שינוי, אתה אומר, סבבה, אני אתמודד עם השינוי הזה בגרסה הבאה. בואו ניכנס... יש סיכוי שיהיה לי סאונד לסרט? לא, אין סיכוי כי אז סיכום. טוב, לא נעשה את סיכום. תודה רבה לכם. הייתם קהל נפלא.